שלום, שמי שמואל בן יעקב. נושא ההרצאה הוא שיפור הלמידה בחינוך ההנדסי האוניברסיטאי. זוהי הרצאה שניתנה במסגרת הכנס הוראה מתוקשבת באוניברסיטת בן גוריון בנגב. נקודת המוצא בעבודה שנעשתה בפיתוח הקורסים המתוקשבים שתתואר בהמשך, יצא מתוך מספר הנחות יסוד שחשוב להבין אותם כדי להבין מה היו המטרות בפיתוח השיטה. לכן ההנחה הראשונה היא שההרצאה הפרונטלית עם כתיבה על הלוח על ידי מרצה מנוסה היא שיטה מצוינת. זו שיטה שהוכיחה את עצמה במשך דורות רבים, וחשוב גם להבין מדוע היא חשובה בהקשר של לימודי הנדסה ובמיוחד אלקטרוניקה. הסיבה היא שהשיטה הזאת מאפשרת לסטודנטים להשתלב בדרך החשיבה של המרצה. תוך כדי הכתיבה על הלוח, המרצה מוליך את הסטודנטים בצורת המחשבה שלו ובפיתוח הנושא. הדבר הזה חשוב לבניית אינטואיציה, הבנה אינטואיטיבית של המערכות שמדובר בהן, שזה אבן הבנייה הראשון, נדבך הראשון של יצירתיות. ההנחה השנייה היא ששימוש באמצעי תקשוב צריך לשפר מעבר להרצאה הפרונטלית. כלומר, לא רק להחליף או להיות דומה או עד כדי, אלא באמת שתהיה פה תוספת משמעותית. וזה כמובן מעבר לאתר שכולל חומר עזר לימודי שמאפשר לסטודנטים להוריד חומר רקע, מאמרים וכן הלאה, או טכניקות הרצאה כאלה ואחרות שעוזרות בהרצאה. בהתחשב בהנחות האלה, מה שאפשר לעשות הוא קודם כל הנושא של שיפור איכות הגרפיקה. כלומר, שהכיתוב יהיה מסודר, יפה, קרי, נעים להסתכלות. דרך נוספת, היא כמובן לאפשר צפייה מרחוק ובמיוחד מהבית, וזה בנוסף או במקום הרצאה הפרונטלית, ועל זה נדבר בהמשך. הדבר מאפשר כמובן צפייה מרחוק גם לחזור ולראות או לשמוע את ההרצאה, לעצור, ללכת אחורה ושוב לשמוע קטע, כך שיש בזה משום שיפור לגבי הרצאה שבה צריך הסטודנט לעקוב באופן רציף אחרי מהלך ההרצאה. אנחנו גם הצבנו לעצמנו אילוצים בפיתוח השיטה. הראשון הוא שהשקעת הזמן הדרושה על ידי המרצה כדי לפתח קורס מתוקשב או לשיפור הקורס, היא תהיה סבירה, ושלא יידרש איזשהו צוות ענק כדי להכין הרצאה או הרצאות, וגם שאמצעי התקשורת ואמצעי הכנה יהיו סבירים ולא ידרשו איזה שהם השקעות מיוחדות. דבר נוסף שרצינו להשיג הוא שתהיה אפשרות קלה לעדכון, זאת אומרת אם רוצים לתקן, לשנות, והדבר זה חשוב למקצועות ההנדסה שבהם התוכן לעתים קרובות משתנה אפילו משנה לשנה ואפילו לפעמים מסמסטר לסמסטר, שאפשר באמת להוסיף ולשנות. לאור הדברים האלה, המטרות שהצבנו לעצמנו במסגרת הפרויקט של ות"ת, מה שנקרא באוניברסיטה הכל קורה, המטרות היו פיתוח שיטה שתאפשר הכנת קורס ספציפי, מעגלים אלקטרונים אנלוגיים, לצפייה דרך האינטרנט. הקורס הזה הוא קורס חובה במחלקה להנדסת חשמל ומחשבים. זה קורס של 3 שעות הרצאה פרונטלית וכן שעת תרגול. מספר הסטודנטים בקורס כזה הוא בסדר גודל של 200, ואנחנו כיום מחלקים את הקורס לשתי קבוצות, מאחר והוראת הקורס בקבוצה גדולה מאוד, היא קשה ביותו קורס מאוד טכני, שכאמור דורש הבנה אינטואיטיבית של המערכות שמדובר בהן. והמטרה השנייה היא לבחון את האפשרות של הפיכת הקורס לקורס מקוון, שבסופו של דבר יתבצע ללא
הרצאות פרונטליות. העבודה כללה קודם כל בדיקת האמצעים השונים שאפשר להשתמש בהם, ולבסוף נבחר מחשב שנקרא טאבלט PC, שזהו מחשב ניסה שניתן לכתוב על גבי המסך. ואנחנו נראה בהמשך במה מדובר. וכן איזשהו מעמד שזה עניין מכני שמאפשר כתיבה נוחה בכיתה. אמצעי נוסף זוהי תוכנת קמטסיה סטודיו. זו תוכנה יחסית זולה שמאפשרת לרשום או להקליט את כל מה שמתרחש על גבי מסך המחשב. לאחר ההקלטה, שכוללת גם את השמע, כלומר את האודיו, הקובץ הזה בפרוצדורה מאוד פשוטה הופך להיות קובץ וידאו, שכמובן אפשר לשים אותו באינטרנט, ואחר כך לצפות ממנו מכל מקום עם קו תקשורת מחשבים סטנדרטי שלא דורש הכנות מיוחדות. האמצעים האלה ניתנים להפעלה בשתי שיטות, שאני מתייחס או הגדרתי אותם כלוח אלקטרוני, או כהרצאה בעזרת שקפי פאורפוינט. אז נראה קודם כל מהו הלוח האלקטרוני. ובכן, הלוח האלקטרוני הוא מאפשר הקרנה בכיתה תוך כדי כתיבה על מסך המחשב. בזמן הכתיבה וההקרנה, כל החומר, כולל שמע וגרפיקה, כן, האודיו וחלק הגרפי, הוא מוקלט, וכל זה נעשה בשיעור הפרונטלי, כאשר יש את תחושת הכיתה, הכימיה בין המרצה והסטודנטים, מין דינמיקה קבוצתית שמתקיימת. השיטה הזאת לא דורשת הכנת שקפים, אם כי אפשר להכין כמובן שקפים, ועל זה נדבר בהמשך, או אפשר להכין שקפים בכתב יד ולהשתמש בהם, ואחר כך להוסיף עליהם. עם סיום ההקלטה והשמת החומר באינטרנט, אפשר כמובן לצפות בהרצאה כמו שהיא מכל מקום באופליין, כלומר לא תוך כדי הרצאה, אלא לאחר מכן. השיטה הזאת מתאימה מאוד לקורסים עם תוכן משתנה, שבהם אין באמת הצדקה להכין שקפים, או קשה להכין שקפים, ובאופן טיפוסי זה יכול להיות מתאים לקורסי מוסמכים, שבהם מדי פעם אנחנו רוצים לצקת אולי היבטים חדשים, ולא לחזור בדיוק על אותו מבנה מדי שנה או סמסטר. השיטה הזאת גם יכולה להיות השלב הראשון של הכנת שקפים, שקפי פאורפוינט, לשיטה השנייה שאני אזכיר. כלומר, בסבב הראשון אפשר לתת הרצאה תוך כדי כתיבה על המסך, כאילו כתבנו על הלוח. כל החומר הזה מוקלט, ומתוך החומר שהוקלט, תוך שימוך נאמר מהסטודנטים, או איזשהו כוח עזר אחר, אנחנו נתרגם את מה שהוקלט לשקפים, שנשתמש בהם בסבב הבא. נראה עכשיו דוגמית של הרצאה כזאת, שהתבצעה בעזרת הלוח האלקטרוני. אם אני מפסיק את ההולכה של Q2, והזרם הזה מחפש לו כיוון מאיפה לזרום, הוא מוצא את הדיודה הזאת. והוא זורם דרכה. כשהוא עושה את זה, הוא מוריד את המתח של הטרנזיסטור ל-0, ואז מדליקים את הטרנזיסטור ב-0 מתח. אוקיי? אז אני חוזר עוד הפעם, בגדול, כן? יש פה עוד פרטים קטנים שאני לא דיברתי עליהם, אני אחזור עוד הפעם בגדול. יש לנו LM שזרם בו זרם. יש לנו, כפי שראיתם, אפשר לכתוב צבעים שונים, אפשר גם למחוק, למעשה אפשר לעשות כל מה שאפשר לעשות על לוח רגיל. נראה עכשיו איך הדבר הזה מתבצע למעשה בכיתה. אנחנו רואים כאן
כתיבה על גבי המסך, הנה המעמד שהזכרתי אותו, תוך כדי הכתיבה, כל החומר שנכתב על גבי המסך, מוקרן כאן, על גבי, נכתב על גבי מסך המחשב, הוא מוקרן בעזרת מקרן על הלוח, כלומר יש חיבור ישיר, במקרה הזה אנחנו רואים שקף שיש בו איזושהי הכנה, מיד נדבר על זה, וכמובן, לאחר הכתיבה, אפשר להסתכל לסטודנטים בעיניים ולהעביר הסבר על התוכן. הנה כיצד הדבר הזה נראה בכיתה. אנחנו רואים פה את הסטודנטים. אני יושב פה וכותב. וזה המסך שמקרין כל מה שנכתב על ידי על מסך המחשב. זוהי דוגמה של מה שסטודנטים רואים. זה צולם מהמסך. כפי שאתם רואים, במקרה הזה יש לנו כאן שקף, שעליו ישנם תוספות שנעשו תוך כדי ההרצאה. כאמור, תוך כדי ההרצאה, כל החומר מוקלט, כולל שקפים שעליהם יש כיתוב פלוס השמע, וכל זה אחר כך ניתן לצפייה באינטרנט. שיטה דומה, היא השיטה של הרצאות המבוססות על מצגות. ובכן, במקרה כזה, אנחנו מכינים מצגות פאורפוינט, מוכנות מראש, שכוללות אבל חומר בסיסי בלבד, כמו סרטוטים, משוואות, והמטרה היא להוספת כיתוב בזמן ההרצאה, כדי לעשות החומר יותר חי, כאמור לשלב את הסטודנטים בפיתוח הנושא, ולא רק להעביר שקפים אחד אחרי השני, אם כי אפשר להצביע כמובן, אבל כאן יש לנו באמת את הדינמיקה של הכיתוב. השקפים הגולמיים ניתנים להרדה על ידי הסטודנטים מראש, כך שבזמן ההרצאה הם יכולים למעשה לשבת ולהשתמש בשקפים ולכתוב עליהם תוספות, למען האמת יש גם שקפים עם מקום מיוחד לכתיבת טקסט, כך שהסטודנטים יכולים לכתוב ו... להשתמש בזה במקום מחברת, אין צורך במחברת. לאחר ההקלטה, העברה לוידאו, אפשר לחזור ולצפות בהרצאות האלה מהבית. כפי שאמרתי, הכנת השקפים עצמם גם כן יכולה לעשות בצורה פשוטה, אם על ידי צילום של הקורס עצמו, צילום במצלמה, או מהקלטה של לוח אלקטרוני. כלומר, כפי שאמרתי, בסדר סבב ראשון אפשר להעביר את ההרצאה על לוח אלקטרוני, כלומר באותה שיטה עם מחשב, טאבלט PC שאפשר לכתוב על המסך, ואחר כך לבקש או להטיל על סטודנט או לשלם לסטודנט שיסתכל על החלק המוקלט, על ההרצאה המוקלטת, ופשוט יתרגם אותה לשקפים אחד לאחד. בואו נראה דוגמה של הרצאה כזאת. זוהי דוגמה טיפוסית של מה שרואים ממסך של מחשב מהבית או מכיתת מחשבים. יש לנו את המשטח של השקפים עצמם שבהם מוקלטת ההרצאה, וכן כפתורים לקידום, עצירה, גרירה לאחור וכדומה. כמו כן, ישנן אפשרויות לדפדוף בשקפים בהתאם לכותרות שניתנו לחלקי ההרצאה. אז בואו נראה איך הדבר הזה נראה באופן דינמי. ממה זה נובע. ואני מדבר על ה-VFA בהתחלה. אז הנה מבנה טיפוסי של VFA. A2 ו-A3 תיארתי אותם באופן כללי, A1, מגבר ההפרש, תיארתי אותו באופן מפורט יותר. באופן ספציפי, יש לי פה את האימפדנס האקוויוולנטי של סך הכל הקיבולים וסך הכל הנגדים באזור הזה, ואחר כך יש לי מגבר הפרש Q1, Q2, עם עומס אקטיבי פה דרך ראי זרם, כאלה זה Q3 ו-Q4. הניסוי שנערך בשיטות שתיארתי, כלל קודם כל הרצאות ותרגול בקורס מעגלים אלקטרונים אנלוגיים, שהם מועברים בסמסטר זה בשיטה של
שקפים, כלומר יש הכנה של שקפים בסיסי מראש, וכן קורס למוסמכים שהוא מועבר בצורה של לוח אלקטרוני, כלומר כיתוב בלבד. מהם התוצאות? כן, הסטודנטים נלהבים מאוד מאוד, מאוד מרוצים. חלק גדול מהסטודנטים, להערכתנו למעלה מ-65%, לא מגיע כיום להוצאות. רובם, בגלל שהם מעדיפים את הלמידה בבית. אמנם יש חלק מסוים שלא מגיע להרצאות בגלל התנגשות בין הקורס הזה לקורסים אחרים, אבל זה כמובן מאפשר עכשיו לקחת קורסים שהם בלתי ניתן היה לשמוע אותם בגלל ההתנגשות. תגובה אופיינית של סטודנט, אינני רואה העדפה לשיעור בכיתה מלבד העניין החברתי. הביקורות כוללות התייחסות לשאלה של שאלות בכיתה. האמת היא שלדעתי זה בעיה קטנה, מפני שמספר השאלות בהרצאה טובה הוא יחסית קטן. כמו כן ישנן שעות קבלה שהסטודנט תמיד יכול לשאול, כך שלהערכתי זוהי בעיה שאיננה עקרונית או חשובה מאוד. בעיה אחרת היא שסטודנטים העירו שהם עלולים לדחות את הצפייה לסוף הסמסטר אם אין להם משמעת עצמית, וזה כמובן יכולה להיות בעיה, שזה יהיה בלתי אפשרי כמובן לראות את כל הקורס תוך יום-יומיים לפני הבחינה. הערה אחרת ששמענו היא שהקורס הזה לוקח יותר זמן לצפייה בבית, מפסיקים, הולכים לשתות קפה, חוזרים על קטע, רואים אותו שוב. זה באמת נכון, אבל זאת הייתה הערה ולא כל כך טענה או כדבר שלילי, אלא כעובדה. יש פה הערה של סטודנט אחד, שקיבלנו מתפסי הערכה שחילקנו וקיבלנו בחזרה, ואני אקריא. למידה עצמית בצורה כזו הרבה יותר יעילה, לדעתי האישית, ניתן להתרכז בצורה הרבה יותר חדה מאשר בכיתה עמוסת סטודנטים, ניתן לבצע הפסקה מתי שצריך, והכי חשוב, ניתן להעביר את השיעור אחורה, ולשמוע שוב את ההסברים, וכך לא לפספס פינות. הבעיה היחידה בצורה כזו של למידה, היא הצורך במשמעת עצמית מצד הסטודנט. להתיישב ולראות את הקבצים. פתרון אפשרי לדעתי, הוא בוחן מדי 3 או 4 שיעורים. כך הסטודנט מחויב לראות את השיעורים, והבחנים מחדדים את ההבנה. לדעתי, שילוב של לימוד על ידי מצגות, הכוונה כמובן מרחוק, מהבית, פלוס תרגולים פרונטליים, פלוס שעות קבלה, פלוס בחנים הוא שילוב מנצח. אני מסכים בהחלט לדברים האלה, ונראה שרוב הסטודנטים יחתמו על כך. העניין של בחנים מהווה איזושהי בעיה טכנית, אבל הרעיון הוא באמת טוב, ויכול לסייע להכניס את הסטודנטים למשטר של שמיעת החומר בצורה רצופה. מה עם התוכניות לעתיד? ובכן, בסמסטר הקיץ, אנחנו מציעים את הקורס הזה לסטודנטים שרוצים להקדים את הלימודים, למקרה של כמובן סטודנטים שנכשלו. ובכן, בסמסטר הקיץ הקרוב אנחנו נציע את הקורס מעגלים אלקטרוניים אנלוגיים ללא הרצאות פרונטליות. כלומר, אך ורק צפייה דרך האינטרנט, יכולה לעשות מכל מקום שהוא, בעולם למעשה, ועם תרגול בלבד, פרונטלי, שהוא יהיה אולי קצת מוגבר כדי לאפשר לסטודנטים גם לשאול שאלות מעבר לתרגול הרגיל. אגב, התרגול עצמו גם כן יהיה באינטרנט, ולכן גם לא חובה להגיע לתרגול אם הסטודנטים לא רוצים. בשנה הבאה אנחנו לא נפצל את הקורס. קורס כזה גדול של 200 סטודנטים, כפי שכבר אמרתי, הוא מפוצל בדרך כלל לשתי קבוצות לפחות. העובדה שהסטודנטים כבר לא מגיעים לקורס מאפשרת עכשיו לחסוך, להוציא פחות מינויים, והקורס יינתן בקבוצה אחת, לאותם אלה שעדיין מעדיפים להשתתף בהרצאה הפרונטלית. אנחנו בודקים את האפשרות שבהמשך, אם נקבל את התגובות המתאימות מהסטודנטים, אנחנו באמת נציע את הקורס כל סמסטר או מדי שני סמסטרים בצורה פרונטלית, כך שנחסוך למעשה בכוח אדם של מרצים. אנחנו בודקים אפשרויות להציע את הקורס הזה לאוניברסיטאות או מכללות אחרות בארץ,
וגם ישנה התעניינות כיום מהתעשייה לאיזשהו קורס שפותח בשיטה הזאת, לקנות אותו כדי שהמהנדסים שלהם, במסגרת של השתלמות, יוכלו לצפות בו אם בביתם ואם בכותלי המפעל. זה מביא אותי לסוף ההרצאה. תודה עבור ההקשבה.